יצאנו מחוץ למקום, מקום נסגר, אנחנו מחכים שם בחוץ, 10 דקות, 20 דקות, חצי שעה. עכשיו איתה מראה לך הביתה. בשלב הזה. אני מזיף שם, הם קיבלו את האור. מתקשרים אליו, לאיתמר. והוא לא זמין איזה רגע. אני אוהב את איתמר. יש כנראה ישן, כאילו. לא ידענו מה קורה איתו. בסוף הוא ענה, הוא חזר אלינו, הוא דאג, הוא... בסדר, איזה רגע כזה, פשוט שזה מה שחשבנו שקורה. מלחיץ. איזה 20 ומשהו דקות, חצי שעה, לתוך זה שאנחנו מחכים, יוצאים שני חבר'ה מבחוץ. עכשיו אחד מהם, אני לא בטוח, אני מכיר אותו, לא מכיר אותו. מכירים אנשים שהפרצוף שלהם, כאילו, חצי מוכר לכם כזה? שאתה כזה... יש מצב ויגיד לי שלום עכשיו, זה המחשבה שאומרת כשאתה רואה אותו. איזה קטגוריה הוא, כזה אנשים כאלה, זה היה לי איזה רגע כזה עם איזה בן אדם שיוצא מהזה, וחבר שלו הלך לידו, דיבר ממש ממש בקול רם, ואז הם עושים צחוקים, הם צוחקים וזה, אז אני בתחושה של מוכרות, חבר'ה שגני שאני אדבר איתם, ואז אחד מהם ניגש אליי, עושה לי, וואלה אחי, מה איתך? אתה רוצה סמים? משהו? עכשיו, אני בטוח שהוא מסתלבט. בטוח שהוא מסתלבט, חשוב לומר, אני גם אחרי איזה 2-3 כוסות בירה בשלב הזה. כן. משותים חצאים. אני זה, אבל אני טוב באותה אנרגיה. אני אומר, בסדר, הוא כמו אני עכשיו. הוא מרגיש כמו שאני מרגיש. אז אני עושה לו, וואלה אחי, מה אומר? איזה סמים יש לך? בדיוק כמו שהוא מדבר. חכה אותו כאילו, כי אני בטוח שעושה לי איזה דמות כאילו, סלבט. יש לי חבר'ה שמדברים ככה. כן. הוא לא הסתלבט. הוא פותח פאוץ'. זיו, הפאוץ' שלך פה עליך בשלוף? תביא, תראה אותו רגע. בגודל של הפאוץ' של זיו. הוא מחזיק דבר בגודל כזה. זה יותר גדול משל הפטרון. תקשיב, זה תיק. זה תיק. הוא מחזיק תיק עליו מקדימה. פותח אותו פאק. נפתחת, יש לו פה כאילו רשת, אתה מבין? כמו באנגובר. זה כל הדיספלי. נפתחה. יש שם סמים שלא ראיתי אף פעם. הוא גם מונה אותם, הוא מסביר לי מה זה כל דבר, הוא נותן לי, נותן לך הרצאה. למה הוא לפני שנייה שאל בן אדם, תגיד אחי, אתה רוצה סמים? והבן אדם אמר לו, בדוק, איזה סמים יש לך? בטח שזה מה שהוא יעשה. כל אחד בסרט שלו אי הבנה, בסדר. ואז אני עושה לו, סתם אחי, כאילו לא, אני בסדר גמור, אחי. לא חשבתי שתרציני. וחבר שלו עושה לו, בוא יפה דחן. עושה לו, זה קליפי, המפגרת. היום שמענו סטארט-אפ. הוא שיקור, מת. בוא יפה דחן, בוא. זה יפה שגם שהוא שיקור הוא מתפקד כדילר. יש אותו, יש אותו, הוא רוצה את המזומנים האלה. בדיוק. That's the job. זהו, חבר שלו... All about the hustle. חבר שלו שיקור לא פחות, אבל הוא... צריכים כזה של דולר, אורי. כן, אבל הוא גרמבינג. של הקצ'ינג. קופה. קצ'ינג! הם הלכו, ואז היה לנו שם עוד איזה רבע שעה, 20 דקות, אנחנו עומדים שם, איתמר בדיוק עונה לנו, הוא אומר, תקשיבו, תפסתי אותו, כאילו, סורי, זה באמת, סליחה, איזה רגע, תחכו שם, הוא בא, הוא... הוא שמר 5 דקות, אני בחוץ. כן. כל זה קורה בזמן שאתם ברמת הגולן, בלי דרך הביתה. אין לנו איך לחזור. בלי לאט אתם ישנים. הטרמפ בבית שרים, כאילו... שבועיים, כאילו... הצבא הטורקי מתקרב. ההוא שעשי אותנו, הלא חוזר מחר ב-6. ויש לנו את המספר שלו, צריך להתפגש מחר. אנחנו שם כאילו, אוקיי, לוקחים צימר, סתגנו אחד על הג'די כאילו. כזה. אחרי זה באמת שעה. 45 דקות. הרגיש כמו שעה. לא יודע כמה זמן לקח, הרגיש כמו שעה. כן. הבן אדם יוצא עם עוד שתי בנות. עכשיו, אנחנו שניים, זה 5. אמרנו, טוב, יוצא קצת פופה, בסדר, בקטנה. וזה יוצא, מתנצל. מתנצל, אומר, תקשיב, חבר'ה, סליחה, היה עניין. משהו הסביר לנו איזה סיפור לא כזה אמין. נראה שהוא התפנן שם. נראה שם איזה מישהו תיק. הוא ישן איזה 3-4 פייסלים. פייסל 10 דקות כזה, ויצא אלינו אחרי במצב שלא ברור אם הוא קשיר לנהוג, אבל נראה שהוא עושה את זה. הרבה את העניין הזה. כן. ורגשנו בנוח. בסדר. יו, גם רמת הגולן, יש שם כלום בלילה, הכל טוב. כן. בקיצר, אז זה, ואז הוא עושה, אגב, יש מיטה באוטו. מיטת מסאז'. מיטת מסאז'. מקווה שיהיה, כאילו, יהיה מקום, נראה לי. אמרתי, בוא נה, איזה רכב יש לו עם הביטחון הזה, כאילו, מה, איזה, כאילו, לא יודע, משהו, איזה 7 מושבים. טנדר. יש לו איך לקשור על התקרה. לא טנדר, כאילו. אמרתי, מעניין מה הקומבינה שיש לו עם המיטת מסאז'ים, ולמה הוא אינדס את הסיטואציה, שהוא יוכל לסחוב איתו מיטת מסאז'ים. כן, מסאז'יסט. הוא הולך איתו לאוטו, אני לא חושד, לא חשדתי. לא חשדתי, פה עוד לא חשדתי. קיה פיקנטו,
אבל מה קיה פיקנטו? כאילו עשו קיה פיקנטו מיני, אחי. רכב יותר קטן מרכב רגיל, אני לא יודע מה, ריפוד עבה יותר, משהו דפוק, כאילו רכב קטנצ'יק, אחי, רכב קופסת נעליים. ומיטת מסאז', פול מיטת מסאז', אחי. על המושב האחורי ברמה שיצחק קצת זווית, יעני, כי הדלתות לא נסגרות. כאילו צריך להנדס אותה, כאילו, לאחורה. היא לא יושבת בנוחות במושב האחורי. כן, ברור. עכשיו, איך? מה אתה חושב? למה אמרת כן? שביקשו ממך את הדבר הזה להסיע אותנו. מה אתה חושב שנעשה? עכשיו הוא אמר, תשמעו, אני יכול להסיע, לשים את המיטה ואותן, לחזור ולאסוף אתכם. 5 דקות. הוא אמר, הוא אמר לנו, כאילו המיטה יותר חשובה. 10 דקות. הוא אמר לנו, הוא אמר לנו 10 דקות. אוי ביי, אנחנו אמרנו בראש 20 דקות כיוון. הוא בטח אמר לנו 10 דקות כיוון, וזה 20 דקות כיוון. זה מה שעבר לי בראש. זה אגב היה. בסוף הוא לא עשה לו חזורים, אבל עברנו במקום של 20 דקות. אז מה, עליתם עם המיטה? אמרנו ננסה. אוקיי. כי לא... לא, זה גם המיטה הייתה בדרך, כאילו, זה לא... אמרנו ננסה להיכנס... אמרנו ננסה באיזשהו שלב, יהיה בסדר. כאילו המיטה תגיע לאיזשהו מקום. הוא לא ידע איפה הוא הולך לשים אותה, והוא פתר את זה כזה תוך כדי, כאילו... עכשיו... מה שקרה זה שניסינו להידחס, ואנחנו נדחסים, אני אין לי בעיה, אני קטן, כאילו, אני גם... אני, ואני מאחורה, איתו אחת הבנות מקדימה. לא ברור ההנדסה של הרכב הזה. היא גם כאילו כבר ישבה מקדימה, כשקלטנו שיש בעיה, והיא כאילו לא... היא נשארה מקדימה. אז אנחנו מתכווצים שם, אני מתכווץ מאחורה, אני אומר לו באמצע נציאה, תקשיב, עצור עכשיו, עצור עכשיו, לא אכפת לי, עוד דקה יש לי נמק ברגל. הרגל שנרדמה, ברמה שזה מתחיל לכאוב, כאילו, זה ממש, כי אני קופץ מאחורי ביטה, משהו נוראי. הוא עצר בצד הדרך, אני יורד מתחלף עם זאת מקדימה, עושה ככה חצי דקה. ואז הוא מסתכל עלינו ועושה, תגידו, רוצים לשמוע את השיר שלי? Let's go! התחלנו שוב. הרצאה מספר 3. סבבה. אבל האמת היא שממש רצינו לשמוע את השיר שלנו. זאת הייתה האמת. באמת רצינו. כי אמרנו לעצמנו, בונה, כבר שמענו את השיר הזה, חשבנו עליו מחשבות. ודיברנו על השיר הזה עוד פעם ובחרנו לא להגיד. נראה לי שאמרתי לך גם, אמרתי לך, מעניין מתי להציע את זה, כדי שנוכל לשמוע את זה. להיזכר כאילו. כאילו אמרנו, מעניין כאילו לחשוב את המחשבות האלה עוד כשנשמע את זה, אולי הגרסה מוקלטת שונה. כן, מעניין מה הולך להשתנות. סתם חשבנו מחשבות על השיר שלו כזה במקרה. כן, כן. ואז הוא עושה, זמן טוב לשאול לכם את השיר, וזיו שוב להזכירכם מקבוץ מאחורי מיטת מסאז' בקיה פיקנטו מיני. אז הוא מנגן את השיר. אוקיי, טוב, אוקיי. ואז אמרנו לו, תשמע, לדעתנו האונק זה לא העניין, כאילו, בכלל, זה לא, כאילו, אמרנו עכשיו 2 דקות, כל אחד מה הוא חושב, כאילו. אז תגיד לחברה שלו? כן, אז צריך להחליף. כן, אז נחליף את האונק, נחליף את האונק, ממשיך לנהוג. רגע של אטלנטה כזה. עמוק שם, אבל להסביר, והוא בספרה אחרת, הוא מסטול, נוהג. צריך להחליף את האונק, להחליף את האונק. להחליף את האונק, להחליף את האונק. בערים בגולן. צחוקים.